המשפט הזה של השופט אדמונד לוי, זיכרונו לברכה, שההתנתקות דינה להתבטל ולעבור מן העולם. עברו 18 שנים והתחלנו לממש אותו. התחלנו לממש אותו בזה שזכינו לחזור לחומש. אותה מליאה של הכנסת שהרימה את ידה בעד העוול הזה וחקקה בספר החוקים של מדינת ישראל את הכתם המוסרי הנורא הזה של הגירוש ושל החרבת היישובים, אותה מליאה של הכנסת, שליחי עם ישראל, 18 שנים אחר כך, הרימה את ידה בעד החזרה. זכינו לחזור לחומש, זכינו לחזור לצפון השומרון בהחלטה של הכנסת, כלומר בהחלטה של עם ישראל, שאמר שהוא רוצה לשנות כיוון, ובעזרת השם נמשיך בכיוון של החזרה לארצנו במקום הנסיגה והבריחה מארצנו, של חיזוק ההתיישבות במקום החרבת ההתיישבות. זה הכיוון שאליו מדינת ישראל הולכת היום בעזרת השם. יכול להיות שזה ייקח עוד שנים, אבל זה יגיע. וגם היום, אבל השרה, את רואה שעדיין גורמים כמו המל"ל, שאת רוצה לקדם את ההתיישבות ביהודה ושומרון, וגורמים אמריקאים, התערבות בתוך המדיניות של ישראל. אני מבטיחה לך שההחלטה על יהודה ושומרון תתקבל, והחלטות נוספות תתקבלנה, ואנחנו בכיוון של התקדמות. אנחנו עם הנסיגות גמרנו, עם החרבת יישובים גמרנו, עם עקירה וגירוש עם ישראל סיים עם הדבר הזה. כל מי שלחם נגד הדבר הזה בעבר יחקק שמו לזיכרון טוב בהיסטוריה, בראש ובראשונה השופט אדמונד לוי זיכרונו לברכה, כמובן גם ידידי עורך דין גלעד רינלדי שפעל נגד החרבת בתי הכנסת בגוש קטיף, והיום עם ישראל שינה כיוון. ושאת שומעת את השיח על הרפורמה המשפטית וההקשר של הגירוש, של גוש קטיף, שאומרים פתאום ראשי ממשלות לשעבר ושופטים, טעינו אז בגירוש, טעינו אז בגוש קטיף, לא התנהלנו בצורה נכונה, פתאום מכים על חטא, זה כבר מאוחר מדי? לצערי, למרות שרבים מאלה שהרימו את ידם בעד ההתנתקות בכנסת ובממשלה חזרו בהם וביקשו סליחה והגיעו לפה, למוזיאון הזה לבקש סליחה, עוד לא ראיתי שופט אחד של בית המשפט העליון שבא לבקש סליחה. אחד לא ראיתי. השופט אדמונד לוי היה דעת יחיד בין רבים, בין שופטי בית המשפט העליון, אבל היום אנחנו מבינים שזה היה דעת יחיד, אבל הוא השמיע את קולם של הרבים, רבים שלא קיבלו ביטוי במסגרת החלטות בית המשפט העליון, גם בפרשת פסק הדין של ההתנתקות וגם בהיתר הריסת בתי הכנסת, והוא היה קול צלול כמעט במדבר, שהשמיע קול שהיום כולנו כל כך מבינים כמה חשוב וכמה הוא שימש פה לרבים.